אתמול בצהריים אכלתי ברווזה, בגלל זה היום בבוקר יצאה לי אווזה, מתוכה יצא ברבור חמוד עם שתי זוגות עיניים ורגליים של עמוד. ברווזונת אמרו שניהם, תרדד אחת אותי השנייה ירדן, בן אדם לא מהעולם הזה. מה המצב, בני, מה המצב? בני, מה המצב? אתם רואים, זה המסדרון לעולם הבא. אם בא לכם להגיע לעולם הבא, אתם צריכים ללכת במסדרון. המסדרון זה העולם הזה. העולם הזה זה הסמסרה. זה העולם שהוא באלם של ההיעלמות של העולם, לזה הוא נקרא עולם, מלשון אלם, א' למד מם. בחור צעיר, אלם. העולם הזה הוא בחור צעיר. Am I clear? Motherfucker! מה המצב, בני אנוש? שימו לב, שחור ולבן זה הצבע שלי. איפה אני נמצא? האם אני נמצא בחניון תת-קרקעי? האם אני נמצא, ואם אני נמצא בחניון תת-קרקעי, באיזה קומה אני נמצא בתת-קרקעי? ראשונה, שנייה או שלישית? זאת השאלה, ומי שיענה נכונה יקבל חולצה ותקליט. חולצה ודיסק. מה איתכם? האם היה לכם יום נעים? האם היה לכם יום נוח? כי אני טוען שיום שני זה היום הכי שני, הכי שני בשבוע בטוח, והיום הכי ארוך בשבוע בטוח יום שני. כי אתה כבר לא בשבס, ואתה, מה שנקרא, זה הגשר לשבוע החדש יום שני. זה נקרא מונדי, מונדי. ועכשיו בעצם, לפי היהדות, אנחנו כבר ב-Thursday, מה שנקרא יום שלישי, והי ערב, והי בוקר. אז היום יום שלישי, כלומר יום שני נגמר. אבל ביום שני ושלישי, היה לקדוש ברוך הוא כל כך הרבה עבודה, שהוא לא הספיק לעשות אותה ביום אחד, והוא צריך לחלק אותה ליומיים, שני ושלישי. תמיד בגלל זה יום שני זה נראה יום כזה ארוך. למה אומרים יום שלישי פעמיים? כי טוב, כי סיימת את העבודה גם על יום שני. זאת התיאוריה שלי עכשיו, שאני בעצם פה אני קולט שאמרתי אותה. אז שימו לב, בני אנוש. הם מעוננים פה עם בן אדם ש בסך הכל ער יותר מדי שעות, והוא צריך לישון. והשינה היא בדיוק כמו הדלתות האלה. ברגע שהדלתות האלה ייפתחו, אתה בעצם עובר. אתה עובר מגלי אלפא, אני חושב, לגלי דלתא, אם אני לא טועה, כן? לגלים אחרים לגמרי. כאילו פה אני נמצא בהכרה, כשהדלתות האלה ייכנסו, המעבר ביניהם יהיה המעבר אל השינה, כאילו, כן, כאילו, ואז אני נכנס לעולם השינה, ופה בעולם השינה אני בעצם משנה את הגלים של המוח שלי, ופה אני מתחיל לחלום את החלומות. אתם רואים, גם הסאונד משתנה, גם הריבר משתנה, שאני נמצא בתוך התת-הכרה, תת-הכרה. לא אפ-הכרה, תת-הכרה. עכשיו אנחנו נצא מהתת-הכרה. אני ער כבר אותו מדי שעות. בריקת הצעירים, קומת האולפנים. מה שלא לקחתי בחשבון, חברים, זה שאם אני יורד מדי עמוק לתת-הכרה, הווי-פיי שלי מתנתק לגמרי, ואז אני כבר בכלל בתת-הכרה. אתם איתי? קיצור, אני אעשה עוד פעם את הבדיקה הזאת. אני עכשיו, מה שנקרא, ממשיך לרדת פה במעלית, שדרך אגב, הקליפ של זמן הפרסמון, שזה שיר של הג'ומט בצולם ב-2018, לפני התואר השני, ובטח שלפני הקורונה, רונה, קורונה שלי, קורונה, קורונה אותך אוהב, אבא לך ירועים בלב. ועכשיו אני כאילו מעולם החלום יוצא שוב לעולם ההכרה, אבל אם תשימו לב, אני יצאתי במקום אחר. מה זה אומר? שכל יום הוא חדש. כל יום אתה נכנס לתת הכרה שלך ואתה יוצא, אבל אתה יוצא במקום חדש. האם אני ברור? עכשיו אני עוד פעם נכנס לרמת נורחה של הכרה דירה, ואני עולה לקומה ראשונה. וכל זאת למה בעצם אנשים ואנשות, בני אנוש? מדוע אני מספר לכם את כל הדברים האלה? באלול בואכה תשרי. מדוע אני מספר לכם את כל הדברים האלה? מכיוון שהייתי ער יותר מדי שעות, בני אנוש. מרכז הצעירים, קומת האולפנים. מרכז הצעירים, קומת המשלומך. השאלה חבר מופלא,
ערב זך, ערב רך. נפלא וארצי נהדרת, כל כך מתחשמק לי. Oh yeah, בקרוב יש לי משהו בשבילכם. It's song.